אני רוצה לשאול שאלה שאני שומע בשבועות האחרונים על מה שקורה בבית שמש. הוצאתם צו הריסה לבית הכנסת של הקהילה של הגאון הרב שאול אלתר מחסידות גור, והם טוענים שבזמן שקהילות אחרות, בתי כנסת אחרים, לא חוקיים, לא מקבלים צו הריסה, רק צו הריסה לבית הכנסת של רב שאול אלתר. קודם כל, נאסוף את כל הדיון. זה דיון שהוא לא מדויק. יש לנו פרקליטות, יש מערכת אכיפה בעיר שמטפלת בכל נושא התכנון והבנייה בבית שמש. איך יכול להיות שבית הכנסת אחרים לא מקבלים צו הריסה, ודווקא בית הכנסת של ראש ישיבה לא נורא ואלתר? יש בעיר בית שמש מערכת אכיפה מסודרת וחוקית. אתה גם לא תכניס אותי בשום צורה למאבקים פנים חרדיים. אבל ככה זה נראה כלפי חוץ. אבל כל דבר, אפשר יהיה לבחור איך לראות את זה. אני לא נכנסת לסיפור הזה. היית מעורבת בסיפור הזה? אני לא, מה פתאום? יש מערכת אכיפה לעיר, יש מערכת חוקים, יש בתי משפט. נגמרה התקופה שמי שמקורה, ואנחנו לא בשפה הזאת. יש חוק, יש סדר, ויש הרבה מאוד הבנה ורצון. ואני חושבת יותר מזה, העובדה שאנחנו כעיר, אחרי הרבה שנים של בלגן גדול בתחום הזה, הקמנו צוות הסדרה שבודק מקום מקום ורואה מה ניתן לעשות, איך שומרים על השטחים החומים, איך מאפשרים לאנשים להתפלל. ואני אגיד לך יותר מזה. לסיום. אנחנו מקימים עכשיו שכונות חדשות. השכונות החדשות היום בבית שמש, אלה שכונות שהן דוגמה ומופת לאיך מכניסים שכונות חרדיות חדשות בעיר. רמת בית שמש ד', רמת אברהם, ברמת בית שמש ד', אנחנו שמנו בתי כנסת שהעירייה שמה, כדי לחסוך את הבלגן ואת ההנחות הבלתי חוקיות ואת המאבקים. אנחנו נראה מהקהילות, נוציא כל קורא מסודר, להפך, סוף סוף מאכלסים שכונה חדשה, עם מדרכות, עם גני משחקים, עם מקווה, עם בית כנסת, עם קצת מוזר לי שהמובן מאליו הופך לכותרת ולנושא לדיון. אז אנחנו נגיע בעזרת השם לימים שלא נצטרך לדבר על זה, אבל מכיוון שזה לא היה מובן מאליו בשכונות המוקדמות, אני מציינת את זה, כי היום רמת בית שמש ד' נראית יותר טוב מרמת בית שמש ג' שכבר ראש עיריית בית שמש, אליזה בלוך, תודה רבה על הרעיון הזה ובהצלחה. תודה גדולה, ושיהיה לנו בהצלחה ובריאות, ושנאחל לעצמנו עוד הרבה ימים של עיר ירוקה ועיר בפריחה, ואני מאחלת לכולם.